האפליה כלפי הפלסטינים אזרחי ישראל אינה מתחילה ונגמרת בסוגיית הקרקעות. מאז קום המדינה חוקקו ממשלות ישראל עשרות חוקים המדירים ומפלים את הציבור הערבי. לפי מאגר חדש שפרסם ארגון עדאלה, העוסק בהגנה על זכויות האדם של הפלסטינים, שיאנית חקיקה מפלה זו היא הכנסת הקודמת. יצאנו לפגוש את עורך הדין נדים שחדה שיצר את המאגר. הרעיון התחיל, אנחנו עשינו איזושהי רשימה של החוקים המפלים והצעות החוק המפלות של הכנסת האחרונה, הכנסת ה-18. אז משם בא הרעיון שאנחנו עושים לכנסת הזאת, אבל אנחנו גם יכולים לעשות משהו שהוא יותר גדול, שיהיו בו את כל הנתונים וגם את כל החוקים המפלים האחרים מקום המדינה ועד היום. חוק הנכבה, שהוא למעשה נקרא תיקון מספר 40 לחוק יסוד התקציב, שבו שר האוצר מוסמך לקצץ פי שלושה מהסכומים שמוסד או ארגון מקבל מהמדינה, אם הוא לא מכיר במדינה כמדינה יהודית ודמוקרטית, או שהוא מחליטים לציין את יום העצמאות כיום אבל. אז זה גם פוגע בחופש הביטוי שלי, פוגע ב... כן, גם פוגע בשוויון, עוד פוגע בשוויון שאני לא יכול לבטא את, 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 את עצמי כמו שאני חושב ולציין אירועים שהם חשובים אלינו בתור עם אחר. החקיקה הגזענית לא רק גוזלת את זכויות היסוד של הפלסטינים, אלא גם גובה מחיר חברתי ואישי כבד. אם הכנסת האחרונה עושה משהו בסביבות ה-30 חוק חדש שפוגע פגיעה ממשית בחלק גדול מהאוכלוסייה, שאנחנו מדברים על 20% מהאוכלוסיית ישראל הם ערבים פלסטינים, לפי דעתי זה די מפחיד, זה די מפחיד להיות מישהו שמנהל לאוכלוסייה הערבית בישראל ולראות עכשיו שהמיינסטרים הלך ימינה והחוקים האלה עוברים בלי שום בעיה בכנסת וכמעט ואי אפשר לתקוף אותם. אז כן, אני חושב שיש איזושהי דאגה.